זקי כמאל, חתני הטקס, כבוד הנשיא מאיר שמגר, כבוד הסופרים עמוס עוז, א' ב' יהושע ודוד גרוסמן. המכללה האקדמית מחבקת אתכם, אוהבת אתכם, ברוכים הבאים למכללה האקדמית הערבית לחינוך בחיפה. ברוכים הבאים למכללה האקדמית הערבית לחינוך בישראל בחיפה, טקס הענקת תואר לשם כבוד ותואר נאמן במכללה. קהל, מחיאות כפיים. קהל, מחיאות כפיים. הבאים למכללה. ברוכים הבאים למכללה האקדמית הערבית לחינוך בחיפה, ישראל, טקס הענקת תואר לשם כבוד ותואר נאמן המכללה. כבוד נשיא המכללה, עורך דין זקי כמאל, כבוד הנשיא מר מאיר שמגר, כבוד הנשיא פרופסור אהרון ברק, כבוד מקבלי התארים, הסופרים הדגולים, פרופסור עמוס עוז, פרופסור א' ב' יהושע, מר דוד גרוסמן, כבוד מנהל המכללה, פרופסור סלמן אליאן, כבוד יו"ר המועצה האקדמית, פרופסור ברנרד פינצ'וק, כבוד חברי חבר הנאמנים, כבוד חברי הוועד המנהל, כבוד השופטים, הסופרים והאורחים המכובדים. רבותיי, נפתח את הטקס, נפתח את הערב המיוחד בקטע מוזיקלי על ידי המאסטרו, פרופסור תייסיר אליאס, מרצה ומחנך, מלחין, נגן עוד וכינור ומאסטר המבצע מוזיקה מזרחית ומערבית ברחבי תבל, פרופסור בחוג למוזיקה באוניברסיטת חיפה ומייסד החוג למוזיקה מזרחית באקדמיה למוזיקה בירושלים, מנהל מוזיקלי ומנצח על התזמורת הערבית-יהודית של נוער מוזיקלי ועל התזמורת האנדלוסית באשדוד. אליאס נחשב, על פי הביקורת המקצועית בישראל ובחו"ל, לאמן המוביל במוזיקה ואימפרוביזציה ערבית קלאסית בישראל ובמחוצה לה, והוא נמנה עם המוזיקאים הבולטים בעולם בימינו.
תודה רבה לך, פרופסור תייסיר אליאס. המכללה האקדמית הערבית לחינוך בישראל, חיפה, הינה המוסד האקדמי הוותיק ביותר בחברה הערבית, ותחילתה בשנת 1949 כסמינר למורים ערבים, ובמשך השנים הפכה להיות המוסד האקדמי אשר מוסמך על פי אישור המועצה להשכלה גבוהה בישראל להעניק את התארים האקדמיים הראשון והשני. ובתקופה קצרה תעניק המכללה גם את התואר השלישי במדעים וחינוך בשפות. המכללה האקדמית הערבית לחינוך קוצרת בשנים האחרונות הישגים רבים בתחומי החינוך, המדע, החברה ובעשייה האקדמית בכלל, שהם פרי עשייתו המאומצת של נשיא המכללה עורך דין זקי כמאל. בשבע השנים האחרונות, מאז שקיבל את השרביט, הצליח עורך דין זקי כמאל בנחישות ובמנהיגות אמיצה לממש רבות מיעדי חזונו החותר לשלב את החברה הערבית בצורה משמעותית במדינת ישראל. כאן במכללה האקדמית עובדים יחדיו יהודים, מוסלמים, נוצרים ודרוזים, בשיתוף פעולה אקדמי פורה ומפרה. כאן יש עבודת עמיתים בצורה הראויה ביותר, כדגם לחיקוי לכל החברה במדינת ישראל. רבותיי, התוצאות לא איחרו להגיע. בוגרי המכללה משתלבים בהצלחה בכל מוסדות המדינה וממלאים תפקידי מפתח רבי השפעה, ואף הופכים ברבות הימים לשגרירים נאמנים למכללה ולמדינה. הנשיא זקי כמאל משקיע את מיטב כוחותיו בבניית המוסד האקדמי, אשר מתפקד תחת הנהגתו כאוניברסיטה, הן אקדמית והן מדעית, וכל זאת תוך שתורם את כל שכרו לסטודנטים במכללה, ועושה את עבודתו ללא כל תמורה מכל סוג שהוא, תוך חתירה למען בניית מוסד אקדמי שיעודו הכשרת אנשי חינוך, מדענים ואנשי רוח למופת. הריני מתכבד להזמין לבמה את נשיא המכללה עורך דין זקי כמאל. سيداتي سادتي الحضور الكريم، أصحاب الألقاب، أصحاب المناصب، القضاة بالتقاعد والقضاة الحاليون، أسعدتم مساء. الكلية الأكاديمية العربية للتربية في هذه الدولة تفتخر بكم وتفتخر
بالحضور وتفتخر بهذه النخبة التي ليست الكلية هي التي ستكرمها، وإنما أنتم المكرمون وأنتم المكرمون. فتحية لكم وأهلا وسهلا بكم، واسمحوا لي أن أنتقل إلى اللغة العبرية. אדוני הנשיא, כבוד השופט מאיר שמגר, וגם אני אעז לומר מפקדי, כבוד הנשיא פרופסור אהרון ברק, ראי ואחי, ואני אומר אחי במלוא מובן המילה, כבוד הסופרים הדגולים, פרופסור עמוס עוז, פרופסור אברהם יהושע ומר דוד גרוסמן, חבריי על הבמה, פרופסור סלמן אליאן, מנהל המכללה, פרופסור ברנרד פינצ'וק, יושב ראש המועצה האקדמית. מאחר ואני מאוד נרגש לפגוש שופטים שהופעתי בפניהם שנים רבות, הערכתי את מקצועיותם והערכתי מאוד את אישיותם, ואם אני מותר לי לצטט את דבריו של הנשיא המנוח יואל זוסמן, כשהציע לי לקבל תפקיד שיפוטי, שאלתי אותו כיצד אתה ממנה שופטים, אמר לי אני קודם כל ממנה בני אדם. כי האנושיות באדם היא הקובעת, לימודים וההתמדה יכולים אחר כך ללמוד. כאן נמצאים איתנו שופטי בית המשפט העליון, ואני אקח מימיני כבוד השופטת אלנה ארבל, שרק לא לפני זמן רב פרשה מכס השיפוט, כבוד השופטת דליה דורנר, שאני בעברי הייתי פקוד שלה והיא הייתה מפקדת שלי, ולכן אני גם מצדיע לך גברת דורנר גם היום. כבוד המשנה לנשיא בית הדין הארצי לעבודה, כבוד השופטת אליקה ברק, ואת אחותי אליקה, אז אני יכול גם לומר בפה מלא. כבוד השופטת מיכל רובינשטיין שמגר, שהיא גם לה יש הרבה חלק וגם מלווה את הנשיא שמגר תקופה ארוכה במסירות ובצורה ראויה לכל הערכה. נמצא איתנו הבישופ, כבוד הבישופ אריאח אבו אל-אסל, שהוא נשיא העדה האוונגלית האפיסקופלית וגם חבר חבר הנאמנים וגם איש יקר מאוד וגם יושב ראש ועדת יחסי חוץ של המכללה האקדמית. נמצא איתנו אחד המתמטיקאים החשובים ביותר בעולם, פרופסור צבי ארד, שהוא גם נשיא המכללה האקדמית בנתניה, שלי לפחות התמזל מזל להיות ביחד איתו אחד המייסדים במכללה הזאת, שאין שום ספק תורמת רבות גם לאקדמיה וגם למדע. כבוד הסגן הבישופ דוקטור פאוזי חורי, שהוא גם מרצה במכללה האקדמית אצלנו. ושכינתנו היקרה, גברת טובה שטרסברג כהן, שאנחנו עוד הספקנו להיות עורכי דין משני צדדים למתרס, והיא הגיעה כשופטת בית המשפט העליון, ונשארנו ידידים ואחים. ידידי יהודה כהן, שהוא עורך דין מן הוותיקים ביותר בחיפה, יש לו תרומה ייחודית, ואם אני אשתמש בביטוי גם שגור בפי, אחותי היקרה מיכאלה שדלובסקי אור, שאני מאחל לך חיים ארוכים מאוד. כבוד המשנה לנשיא בדימוס של בית המשפט העליון תיאודור אור. וכאן נמצאים שופטים רבים, גם בדימוס וגם בפועל, וגם קאדים בבית הדין השרעי, וגם אנשים שמכל הקשת, גם באקדמיה, גם בפעילות, ואני אפילו רואה את גברת עטיה שמחה שבאה באופן מיוחד מירושלים.
אנחנו מאוד מעריכים את בואך. אני כאן אציין שיש כמעט כל עורכי העיתונות הערבית בישראל החשובה וגם העיתונות העברית, ראשי מועצות מקומיות, אקדמאים, אינטלקטואלים, עורכי דין, חברי הוועד המנהל, שאני כדי לא להלאות אתכם, לא אזכיר אותם, חברי חבר הנאמנים, שהם באמת נאמנים למכללה הזאת, עושים את עבודתם נאמנה. וגם רעיותיהם של מקבלי אותות הכבוד וההוקרה שנמצאות איתנו ונמצאות ביחד בטקס הזה. גבירותיי ורבותיי, המכללה האקדמית הערבית נקטה בצעד ראוי לכבד 4 אישים חשובים מאוד ולהמשיך במסורת שאנחנו כיבדנו. ראשון מקבלי תואר האנרס קאוזה של המכללה האקדמית הוא היה פרופסור השופט הנשיא אהרן ברק. אחריו קיבל אנרס קאוזה ראש ממשלת ירדן דוקטור עבד אל-סלאם אל-מג'אלי. ואני גאה שמקבל התואר של האנרס קאוזה דהיום הנשיא מאיר שמגר, שאני מכיר אותו שנים רבות, גם כשופט, גם כיועץ משפטי וגם כפרקליט צבאי ראשי. אתם תקראו ותשמעו את הנימוקים לקבלת התואר הזה, ולכן אני לא אומר חוץ משני משפטים אחרי שכל מה שאנחנו רצינו לומר כחבר נאמנים נאמר. אבל יש אירוע שבעוד מספר חודשים, 4 חודשים, הוא אירוע חשוב מאוד, שהנשיא שמגר יהיה בן 90, ותראו אותו כמו בן 20. אין ספק שאנשים שהם עושים את עבודתם נאמנה מתוך שליחות לחברה, הם לעולם לא יזדקנו אלא ישתבחו. וכך הוא הנשיא שמגר. משתבח מיום ליום ונראה מעולה, וכך תמשיך אדוני הנשיא. גבירותיי ורבותיי, 3 מקבלי תואר יקיר המכללה הם לא נבחרו בכדי. ואני אומר קבל עם ועולם ועדה ש3 הסופרים הדגולים נבחרו מאחר ויש להם שליחות. והשליחות הספרותית שלהם היא שליחות לשלום. היא שליחות לרווחת האדם, ללא הבדל דת, גזע ולאום. נהפוך הוא. מי שקורא את הספרות של 3 הסופרים הדגולים, הוא רק יכול לומר דבר אחד, שכן ירבו, והמסר שהם מעבירים לנו ומעבירים לעולם כולו, שיש בתוכנו שוחרי שלום, אוהבי האדם שנברא בצלמו של אלוהים, ללא הבדל של דת ולאום. ואני יכול לומר לכם, המכללה האקדמית הערבית לחינוך איננה מכללה ערבית בישראל, אלא מכללה ישראלית לערבים וליהודים כאחת. הן כסטודנטים, הן כמרצים, ובוודאי גם כבעלי תפקידים בכירים ותוארי כבוד. אנחנו חרתנו על דגלנו מאז ומתמיד את עיקרון הפלורליזם וכיבוד הזולת. אנו מבטאים זאת היום בהענקת תוארי הכבוד בטקס מרהיב זה, כאשר אנחנו מכבדים את איש המשפט והצדק. אנחנו מכבדים את הסופרים על תרומתם באמצעות יצירות
בשפה העברית אומנם, אשר חלקם תורגם גם לשפה הערבית, אבל אנחנו חייבים לומר, יצירה היא יצירה, ולא משנה באיזו שפה. ומחובתנו כמוסד אקדמי לטפח גישות פתוחות ופלורליזם, עידוד הסטודנטים להיפתח לעולמות אחרים, לטעום את טעמה של כל יצירה, משפטית או ספרותית, ללא הבדל שפה, כי היא מבטאת ממדים אנושיים, תרבותיים והיסטוריים של אזרחי מדינתנו, מדינת ישראל. ואני אוסיף, ברוח הימים הללו ובהשאלה מהפוליטיקה לגבינו במכללה, אין אנחנו או הם. אין אנחנו והם, אלא אנחנו מדינה אחת שיש להדגיש בה את המאחד והמלכד, ולא המייחד והמפריד, את המחנה המשותף ולא את נקודת המחלוקת. אין האני שלנו נפרד מהאני של המדינה. זה המסר שלנו במכללה. זה מה שאנחנו מאמינים. אנחנו פועלים כדי ליישם גם זכויות שוות וגם לתת לשונה את המעמד ולכבד את האדם בתור האדם. המוסד האקדמי הזה שבין בוגריו עד היום עשרות אלפים, אשר נושאים בדגל החינוך. השליחות שלהם היא לבנות את האדם התרבותי, האדם שאוהב את הבריות, לא את השונא של הבריות. אנחנו איננו יכולים לחיות בכיתתיות. איננו יכולים לחיות על פי ההשתייכות האתנית שלנו. איננו יכולים לחיות במדינה שאיננו חשים שאנחנו חלק אינטגרלי ממנה. המשימה, השליחות, גם של המערכת המשפטית, גם של הסופרים, גם של הפוליטיקאים, גם של המדינאים, גם של אנשי האקדמיה, הוא המסר של האדם, גם אם הוא שונה, הוא אדם. אנחנו זקוקים לקצת חיבה, אנחנו זקוקים לקצת אהבה, אנחנו זקוקים לקצת להשתחרר מאלימות. האלימות הפיזית היא לא רק מכת עולם, וראו מה שנמצא מסביבנו, כאשר אנשים נרצחים על פי תעודת הזהות שלהם. אנחנו חוששים מאוד שמדינת ישראל, שהיא מדינתנו, לא תשמור על העקרונות היסוד של כבוד האדם וחירותו. דמוקרטיה חייבת להישמר. דמוקרטיה חייבת להיות תמיד נזקקת לטיפול יסודי בזכויות האדם. הפליה בין אדם ואדם היא בעצם העוול הגדול ביותר לאדם. ולכן המוסד האקדמי הזה, שרואה את שליחותו בבניית האדם, אנו פונים לאחינו הסטודנטים היהודים להצטרף למוסד הזה, כפי שאני למדתי בבית ספר תיכון עברי ואוניברסיטה העברית. הגיעה העת שגם הסטודנטים היהודים יהיו חלק אינטגרלי מהמוסד הזה. אני יכול רק לומר לכם, מי שאיננו לומד את שפת האחר ואת ההיסטוריה של האחר ואת הספרות של האחר, הוא לא יכיר את האחר ועלול גם לפגוע באחר מתוך אי הכרה, וגם אם זה לא בזדון.
ואני יכול לומר לכם משהו אישי לחלוטין. הדבר הראשון שלמדתי וקראתי בכיתה ט' זה היה על השואה. כי סברתי, כערבי בישראל, אם אני לא אכיר מה קרה לעם היהודי, לא אוכל להבין את היהודי. אני רוצה לחיות איתו, והוא רוצה לחיות איתי. יש לי יסוד להאמין שהכבודה שאנחנו מכבדים היום, והנוחות המופלאה שאני רואה בעולם האודיטוריום של המכללה, אתם השליחים של השלום. אתם שליחים של אהבת האדם. אתם שליחים לחירות האדם וכבודו. אני רוצה להודות לכם ולאחל לכם חיים ארוכים ושלום לעצמנו ובינינו, ללא הבדל יהודי ספרדי או יהודי אשכנזי או מוסלמי או נוצרי או ערבי, אלא כולנו בני אנוש, כולנו בני אברהם נבינו הקודם והראשי. תהיו בריאים, ואני מאוד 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 מודה לכם על השתתפותכם. תודה. תודה רבה לנשיא המכללה, עורך דין זקי כמאל. המכללה האקדמית הערבית לחינוך בישראל, חיפה, קשרה קשרים עם מוסדות להשכלה גבוהה בישראל ובעולם, כיבדה גדולים וחשובים, בעלי תרומה ייחודית לחברה ולמדינה. ואנו גאים שפרופסור אהרון ברק, נשיא בית המשפט העליון לשעבר, הינו ידיד ויקיר המכללה, אשר כיבדה אותו כראשון מקבלי התואר לשם כבוד, אנרס קאוזה, על תרומתו המיוחדת למשפט ולחברה בארץ ובעולם. אני מתכבד להזמין את כבוד הנשיא אהרון ברק לשאת את דברו ולהציג את כבוד הנשיא מאיר שמגר. מוריי ורבותיי, נכבדיי כולם, בא אני לברך את המכללה האקדמית הערבית לחינוך בישראל, מוריה ותלמידיה, ואת העומדים בראשה, בראש וראשון להם, ידידי ותלמידי זקי כמאל, נשיא המכללה. לברך אני אותם על עבודת הקודש שהם עושים במשך כל השנה, ובמיוחד על ההחלטה שקיבלו להעניק תואר נאמן המכללה לעמוס עוז, א' ב' יהושע ודוד גרוסמן. שלושה סופרים אלה הם המצפון, הם המצפן של החברה הישראלית. הם עומדים בראש הפירמידה הספרותית של מדינת ישראל. אך אתם לא הסתפקתם בכך, הוספתם והחלטתם להעניק תואר דוקטור לשם כבוד לאחי הבכור מאיר שמגר. על תבונתה של החלטה זו מבקש אני לומר לכם את אשר עם ליבי. מאיר שמגר עמד בראש הפירמידה השיפוטית והמשפטית 47 שנה, מאז שמונה ב-1968 כיועץ המשפטי לממשלה. הוא קבע את תוכנו של התפקיד ואת גבולותיו. הוא הניח את המסד. הוא קבע את המסגרות. כיועץ המשפטי לממשלה הוא השליט את שלטון החוק בשלטון. הוא הפך את היועץ המשפטי לממשלה לראש וראשון בשירות הציבור. גם אני הייתי יועץ משפטי לממשלה, ואני יכול להעיד, מאיר שמגר הוא החשוב ביועצים המשפטיים. דפוסי פעולה אותם הנהיג נוהגים עד עצם היום הזה. בהגשמת התפקיד הוא זכה לאמון רשויות השלטון ולאמון העם גם יחד. לאחר שסיים את תפקידו כיועץ משפטי לממשלה,
מונה מאיר שמגר ב-1975 לבית המשפט העליון. הוא כיהן בתפקיד זה 20 שנה. למעלה ממחצית מתקופה זו הוא כיהן כנשיא בית המשפט העליון. כנשיא בית המשפט העליון עיצב הנשיא שמגר את עצמאותה של הרשות השופטת וקבע את הדפוסים למנהל השיפוטי. הוא יצר דפוסי עבודה אשר חתרו לאזן באופן ראוי בין השאיפה לצדק במסגרת החוק לבין השאיפה ליעילות במסגרת האפשרויות. אכן הנשיא שמגר הוא איש מנהל מצוין, מעולה. הוא שקד על פיתוח מערכת הניהול של בתי המשפט בישראל. הוא קבע דרכי פיקוח, דיווח ובקרה. גולת הכותרת של פעילותו היא בהקמת הבניין החדש של בית המשפט העליון בירושלים. גם אני הייתי נשיא בית המשפט העליון, ואני יכול להעיד, מאיר שמגר הוא החשוב בנשיאים של בית המשפט העליון. השופט מאיר שמגר הניח את שלטון החוק הפורמלי והמהותי כבסיס לפסיקתו. הוא עיצב את הערכים, את העקרונות, את תפיסות הצדק ואת זכויות היסוד המרכזיות המבטאות את שלטון החוק. הוא גיבש את התפיסה כי ההכרעה בין הערכים, העקרונות וזכויות היסוד היא הכרעה ערכית הנערכת בדרך של איזון עקרוני. הוא העמיק את ההגנה על חופש הביטוי, על השוויון ועל כבוד האדם. הוא צמצם את דרישות המעמד והשפיטות. עוד בהיותו יועץ משפטי לממשלה ולאחר מכן כשופט וכנשיא, הוא פתח את בית המשפט בפני עתירות מהשטחים הנתונים לתפיסה הלוחמתית. ומעל הכל, הוא הצהיר על קיומה של הביקורת השיפוטית על חוקתיותם של חוקים הסותרים את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. אכן, השופט שמגר הוא אחד מאותם מעטים שעיצבו את כיווני התפתחותה של ההלכה השיפוטית בישראל. קבע את דרכה ושמר על עליונותה. הוא האח הבכור של משפחת השופטים בישראל. הוא ממעצבי התרבות השיפוטית בישראל. הוא השומר הנאמן של עצמאות הרשות השופטת. הקו המאפיין את גישתו של מאיר שמגר בכל התפקידים אשר מילא היא הממלכתיות. מאיר שמגר הוא המגדלור של הממלכתיות הישראלית בתחום המשפט. על פי התפיסה הממלכתית, כפי שאני מבין אותה, ענייני המדינה מתנהלים על ידי רשויות המדינה. כל אדם נהנה על בסיס של שוויון מכל זכויות האדם ומאזרחות שווה. חוקה אחת לכולנו, וכבוד האדם הוא כבודו של כל אדם באשר הוא אדם. היועץ המשפטי לממשלה מגן על האינטרס הציבורי ועל שלטון החוק. בית המשפט שומר על זכותו של הפרט. הוא מבטחו של היחיד כנגד הכלל. הוא המעוז הבטוח והאובייקטיבי שיכול להיות לאזרח בריבו עם השלטון. ממלכתיות זו חשובה היא לכולנו. היא חשובה במיוחד למיעוט הערבי בישראל. היא מבוססת על שוויון זכויות מלא. היא מבטיחה אזרחות שווה. היא מעניקה שותפות אזרחית. היא רואה את המיעוט הערבי כחלק בלתי נפרד של מדינת ישראל. היא מכירה בזכויותיו של המיעוט הערבי כמקובל במדינות בנות תרבות. עד כמה שממלכתיות זו לא מתגשמת במלואה, עלינו לעשות הכל להשגתה. לא די בהכרה בזכויות המיעוט הערבי. על מדינת ישראל לפעול כך שאזרחיה בני המיעוט הערבי יממשו את הזכויות שלהם. על מנת שכל אזרח ואזרחית יוכלו לגור במקום שבו יחצפו, לעבוד במקצוע שבו ירצו, להיות חלק משירות המדינה ולרכוש השכלה גבוהה. ממלכתיות משמעותה כי כל אזרח ואזרחית, יהודים ובני המיעוטים,
יכולים להשפיע על קבלת ההחלטות ועל סדר העדיפויות הציבורי במדינה, וכן ירגישו כי מדינת ישראל היא ביתם. על המדינה לסגור את הפערים בין היהודים למיעוט הערבי בתחומי החיים השונים. אין זה מעשה של חסד, זוהי זכות. הקצאת משאבי המדינה בין אזרחיה צריכים לעשות על בסיס של שוויון. אין דמוקרטיה בלי שוויון, הלכה למעשה. אנו היהודים לחמנו בכל שנות הגלות למען השוויון בין כל האזרחים, בני הרוב והמיעוט גם יחד, תהא דתם אשר תהא. הרמנו בגלות את דגל האחווה, לחמנו נגד הגזענות, נגד הדרה, נגד קיפוח. עתה משקמה מדינת ישראל, שבה היהודים הם הרוב, אסור לנו לעשות למיעוט הערבי בתוכנו את אשר לנו כמיעוט, אשר אנו כמיעוט עשינו למנוע אותו, ואשר כנגדו נלחמנו. עלינו לפעול להבטחת השוויון, להגשמת השותפות ולמימוש האזרחות המלאה. הממלכתיות הישראלית מבוססת על ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. היא אינה מבוססת על ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית או דמוקרטית. היא אינה מבוססת על ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית שמשטרה דמוקרטית. היא אינה מבוססת על ערכיה של מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית בחיים יהודים. היא מבוססת על ערכיה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית גם יחד. כפי שכתב מאיר שמגר, אני מצטט, קיומה של מדינת ישראל כמדינתו של העם היהודי אינו שולל את אופייה הדמוקרטי, כפי שצרפתיותה של צרפת אינה שוללת את אופייה הדמוקרטי. אכן יהודית ודמוקרטית אינם ערכים נוגדים, שאינם יכולים לדור יחדיו. אפשר לקיים מדינה שערכיה יהודים ודמוקרטיים גם יחד, בלי שהאחד יצטרך לוותר לשני. זאת על ידי בחירת המשותף והמאחד. לכל זאת אפשר להגיע בעזרת תורת הממלכתיות הישראלית, המאפיינת את הנשיא מאיר שמגר. ברכות חמות לך, אחי מאיר שמגר. ברכות חמות לך, מיכל היקרה. וברכות חמות למכללה היפה הזאת על תלמידיה ומוריה. תודה. תודה רבה לך, אדוני הנשיא פרופסור אהרון ברק. גבירותיי ורבותיי, המכללה האקדמית הערבית לחינוך בישראל חיפה רואה לכבוד להעניק תוארי כבוד לאישים דגולים בעולם המשפט והספרות על תרומתם הייחודית ובעלת החשיבות הרבה בחיי העמים. הריני מתכבד בזה להזמין את כבוד הנשיא מאיר שמגר לשאת את דבריו כחתן הטקס וכידיד המכללה. בבקשה. מכובדיי וידידיי, מן הראוי להקדים לדבריי את תודתי ואת הערכתי לכל אלה שנתנו את ההחלטה שזיכתה אותי בהכרה, לפי אני ראוי להענקת תואר של כבוד. ואלה הם לפי סדרם: נשיא המכללה האקדמית הערבית לחינוך, חברי עורך דין סאקי כמאל, המנהל הכללי של המכללה, פרופסור סלמן עליאן, יושב ראש המועצה האקדמית, פרופסור ברנרד פינצ'וק, חברי הוועד המנהל, ותודתי לחברי היקר והקרוב לליבי שמכהן בהענקת התואר נשיא בית המשפט העליון בדימוס אהרון ברק. כן, אני מודה לחבריי וידידיי אשר טרחו ובאו מקרוב ומרחוק לקחת חלק בערב זה.
לא אתעכב כאן על תיאור ההיסטוריה ההתפתחותית של המכללה האקדמית הערבית לחינוך. אולם נכון יהיה להזכיר כי המדובר במוסד להכשרת מורים וגננות בבתי ספר במגזר הערבי, במגוון רחב של מסלולים והתמחויות, שזכה להכרה אקדמית על ידי המועצה להשכלה גבוהה. המכללה נוסדה עוד בשנת 1949 כמוסד להשתלמות מורים בפועל, אולם פיתחה במשך הזמן סמינרים להכשרת מורים וגננות לתואר מורה מוסמך בכיר. המכללה קיבלה היתר להענקת תואר ראשון ושני, Bachelor of Education, ושני Master of Education, במדעי חומר, מדעי חיים ומתמטיקה, וחינוך לשוני. במכללה לומדים כיום 2,500 סטודנטים בערך, ומועסקים בה 235 חברי סגל. ובוגרי המכללה מהווים כ-65% מכלל עובדי ההוראה במגזר הערבי. חלק ניכר מהם ממלא תפקידים ניהוליים בבתי ספר, נושאי תפקיד פיקוח והדרכה, ומלמדים באוניברסיטאות ובמכללות. לכן מדובר במכללה לחינוך. אולם הכוונה, אני מבין, שהכוונה היא לא רק לחינוך, אלא למכללה לתרבות ולהבנה אנושית. המכללה שואפת לתרגום ערכים אנושיים ולהעמקה והעשרה של החינוך. המכללה שואפת לכלול במסלולי למידה לתוארים מתקדמים במגוון חוגים בתחומים נוספים. גיוס מיטב המרצים, בניית מעבדות, מרכז למחקר ולפיתוח, מחשוב ועוד. תקוותה להכרה מלאה כמוסד ללימודים עליונים. אני יכול לומר שהדרישה, התקווה הזאת, נראית בעיניי לגיטימית ורצויה. ונדמה לי שאם אני יכול להתוות קווים לעשייה, הייתי אומר שצריכים לפעול כאן משני הכיוונים. מצד אחד, חייבים להכתיב מהם הכללים הבסיסיים להכרה במוסד בעל השכלה גבוהה, ומצד שני יש לבדוק באיזו מידה המכללה יכולה למלא את הדרישות הללו ולקיים אותן הלכה למעשה. המכללה שואפת לקדם את החינוך האקדמי לכל מי שיבוא בשעריה, ומבטיחה לפעול למען שוויונות, הזדמנות לכל מי שמבקש ללמוד ולהתקדם, ללא הבדל דת, גזע, מין ולאום. אוכל רק להשלים את איחוליי כהשלמה להבעת התודה בברכה כי המכללה תקדם את ערכיה ושאיפותיה ותגביר את ההבנה, השלום והיסודות האנושיים, לרבות השאיפה להבנה הדדית. היא תתרום להגברת הדו-קיום בכבוד וסגירת הפערים בחברה בה אנו חיים. לשון אחרת, תרבות והשכלה, דעת ואתיקה. לכן, תודה לכולכם וערב טוב. תודה רבה. תודה רבה לך, אדוני הנשיא. ברכות. גבירותיי ורבותיי, מכובדיי, נשמע עוד קטע מוזיקלי על הפסנתר של היצירה נוקטורן מצ'ופין שתבצע גברת צירין אליאס, פסנתרנית מחוננת, בוגרת קונסרבטוריון דוניה ויצמן בהצטיינות יתרה ולומדת בחוג למוזיקה באוניברסיטת חיפה. היא זכתה בפרסים חשובים רבים. השתתפה בכיתות אמן עם אמנים גדולים מישראל ומחו"ל. הופיעה כסולנית עם תזמורות סימפוניות שונות, כגון
תזמורת צימפונית חיפה עם המאסטר נועם שריף, שאמר עליה שהיא אחת הפסנתרניות הבולטות ביותר שעבדו איתו אי פעם. בבקשה. תודה רבה לך, הגברת צירין אליאס, על הקטע הנפלא. וכעת נעבור להענקת תוארי כבוד. אני מתכבד להזמין לבמה את נשיא המכללה, עורך דין זקי כמאל. גבירותיי ורבותיי, בדרך כלל אנחנו מעניקים תואר לאדם אחד, אבל הפעם אנחנו מעניקים את התואר לארבעה מכובדים. אני אבקש מכבוד הנשיא מאיר שמגר שהוא יקבל את התואר Honoris Causa. תחילה אני אבקש מהמחתירים שאני אבקש לנקוב בשמותיהם שעלו לבמה ביחד עם כבוד הנשיא מאיר שמגר, ואני אבקש את כבוד הנשיא פרופסור ברק, את כבוד השופטת עדנה ארבל, כבוד השופטת דליה דורנר, כבוד הנשיא פרופסור צבי ארד, כבוד השופטת טובה שטרסברג כהן, כבוד השופט תיאודור אור, ואני אחר כך אזמין
את כבוד השופטת מיכל וגם רדה, שאנחנו בהחלט חשים שגם יתעלו על הבמה. רבותיי, אני אקרא קודם את הנימוקים בשפה הערבית. الكلية الأكاديمية العربية للتربية في إسرائيل حيفا، مجلس الأمناء والمجلس الأكاديمي في الكلية يمنحون الشهادة الفخرية هونوريس كاوزا للقاضي الكبير مير شمغار رئيس المحكمة العليا لإسهامك الفريد في تحقيق العدل والقانون دون تمييز في الدين والعرق والجنس والقومية، لإسهامك في بلورة المبادئ والقيم والحقوق الأساسية في النظام الديمقراطي، لإسهامك في إتاحة الفرص المتكافئة لجميع مواطني الدولة، لإسهامك في تقدم المجتمع الحر الذي يتيح للاختلاف في الآراء وتعددها والتسامح وحرية النقاش والضمير الحق في التعبير، لإسهامك في إباحة حق المثول لدى محكمة العدل العليا لكل إنسان يشعر أنه تضرر في ملكه وحقه في العيش والحرية، لإسهامك في فهم الآخر والمختلف واحترام حقوقه، لإسهامك في إرساء وتحديد معالم تصرف السلطة اتجاه جميع مواطنيها، لإسهامك للمجتمع الإسرائيلي على جميع أطيافه الحضارية والاجتماعية والدينية والقومية. لذلك وفي أول ما يمكن أن نصفه لأنك الإنسان ذو صفات وفضائل عليا، تمنح لكم هذه الشهادة الفخرية مع جميع ما يترتب عنها من امتيازات وألقاب. وللبيان جئنا للتوقيع اليوم في 27 من نيسان 2015. المحامي زكي كمال رئيس الكلية ومجلس الأمناء، البروفيسور سيناي دويتش عضو مجلس الأمناء والإدارة، البروفيسور برنارد بينشوك رئيس المجلس الأكاديمي، البروفيسور سلمان عليان مدير الكلية، سيادة المطران رياح أبو العسل عضو مجلس الأمناء، البروفيسور إيمانويل جروش عضو مجلس الأمناء، دكتور حمد صعب عضو مجلس الأمناء والإدارة، بروفيسور هدالة بارمور عضو مجلس الأمناء والإدارة، دكتور لؤي مدلج عضو مجلس الأمناء والإدارة، دكتور علي أسدي عضو مجلس الأمناء والإدارة. חיים במדינה שיש בה שתי שפות רשמיות, אני מקווה שלא יתקנו את המצב הנורמלי לחלוטין, וכנראה שיש קולות, אני מקווה שלא יתקבלו הקולות האלה. המכללה האקדמית הערבית לחינוך בישראל חיפה, חבר הנאמנים והמועצה האקדמית של המכללה החליטו על הענקת תואר לשם כבוד הונוריס קאוזה לשופט הדגול מאיר שמגר, נשיא בית המשפט העליון, על תרומתך הייחודית לעשיית משפט וצדק ללא הבדל דת, גזע, מין ולאום, על תרומתך לעיצוב העקרונות, הערכים וזכויות היסוד במשטר דמוקרטי, על תרומתך לשוויון זכויות של כלל אזרחי המדינה, על תרומתך לקידום חברה חופשית המאפשרת מגוון של דעות שונות, סובלנות, חירות של ויכוח וחופש המצפון והזכות לביטוי, על תרומתך לאפשר את זכות העמידה בבית הדין הגבוה לצדק לכל אדם שחש פגיעה בקניינו, בזכותו לחיים ולחירות, על תרומתך להבנת השונה והאחר תוך כיבוד זכויותיו, על תרומתך להתוויית ערכים ודרך ראויה של התנהגות השלטון כלפי כלל אזרחי המדינה, על תרומתך לחברה בישראל על גווניה התרבותיים, החברתיים, הדתיים והלאומיים, על היותך קודם כל אדם עם תכונות נעלות ונשגבות. התואר לשם כבוד מוענק לך יחד עם כל הזכויות והתארים הקשורים בתואר זה, ולראיה באו על החתום
היום 27 לאפריל 2015. זקי כמאל, נשיא ויושב ראש חבר הנאמנים, פרופסור סיני דויטש, חבר חבר הנאמנים והוועד המנהל, פרופסור ברנרד פינצ'וק, יושב ראש המועצה האקדמית, פרופסור סלמן אליאן, מנהל המכללה, הבישופ דוקטור ריאח אבו אל-עסד, חבר חבר הנאמנים, פרופסור עמנואל גרוס, חבר חבר הנאמנים והוועד המנהל, דוקטור חמד סעד, חבר חבר הנאמנים והוועד המנהל, פרופסור הדרה באמור, חברת חבר הנאמנים והוועד המנהל, דוקטור לואי מדרש, חבר חבר הנאמנים והוועד המנהל, דוקטור עלי אסדי, חבר חבר הנאמנים והוועד המנהל. אני אבקש מהשופטת גברת מיכל רובינשטיין שמגר להצטרף אלינו, לענות, ולדעת יכולה להצטרף אלינו כדי לענות את הסרט של האנרס קאוזה לכבוד הבישוף. לכבוד הנשיא. ברכות חמות לך, אדוני הנשיא. אני מתכבד להזמין את פרופסור ברנרד פינצ'וק, יושב ראש המועצה האקדמית, ופרופסור סלמן אליאן, מנהל המכללה, מתבקשים ליתן את ההצהרה האקדמית בערבית ובעברית. تصريح. نحن لبروفيسور سلمان عليان مدير الكلية ولبروفيسور برنارد بينتشوك رئيس المجلس الأكاديمي بحكم صلاحياتنا وانتدابنا وفقا لقرارات مجالس الأمناء والأكاديمي والتنفيذي للكلية الأكاديمية العربية للتربية في إسرائيل حيفا، نمنح اللقب الفخري أنريس كاوزا لسيادة القاضي مئير شمغار رئيس محكمة العدل العليا. אנו, פרופסור ברנרד פינצ'וק, יושב ראש המועצה האקדמית, ופרופסור סלמן אליאן מנהל, מתוקף הסמכתנו וסמכותנו ועל פי החלטות חבר הנאמנים, המועצה האקדמית והוועד המנהל של המכללה האקדמית הערבית לחינוך בישראל, חיפה, מעניקים את התואר לשם כבוד, אונרס קאוזה, לכבוד השופט בדימוס מאיר שמגר, נשיא בית המשפט העליון. אבקש מהמחתירים להכתיר את כבוד